שאלת מישהו יעמוד? אני נשאר פה. כדי תעמדי בשביל? צריכים היה להביא לי פה את האוכל. פופו הולך לעמוד. אבל אתם לא רציתם לבוא לפה, נכון? פאפצ'קה הביא אותך. נכון שאני הבאתי אתכם לפה ואתם רציתם כל לברות? כן, וואי, איזה פרחים יפים. וואי, איזה פרחים. איזה גביר. אבל למה הלכתם? כאילו, לא הבנתי. אני אומר למירי, מי שם... יש פה ריח נעים של מנטה, אני פשוט אוהבת מנטה. יאו. רגע, לא משם? את כבר היית בחוץ. אפשר להישאר פה? אה, בכלל? כאילו לשים פה קבע? וואי, תמונה פה. באמת להישאר פה תמיד? תמונה פה. אולי נבקש ממישהו שיצלם אותנו ביחד. וואי, זה פשוט תמונה אידיאלי. אז בואו נבקש ממישהו. ילפידה, תעמדי. גם? טוב, פאפה, תצא. לפני שאנשים באים, אנשים באים. אולי יעשו לנו תמונה, או מפה צריך לעשות תמונה. כן. מפה? כן. וואי, הנה עוד הרעילים האלו שם. Excuse me, maybe you can take a picture of...